יוסי שפחון יוצא קדימה לרמת השרון עכשיו בצד ימין פנוי לגמרי קובי מוסה. הכדור אמור היה להגיע אליו אבל המסירה של שפחון לא מוצאת אותו. הרצליה יוצאת קדימה עם בן מלכה. ג'ורדן פושה לאוגוגו. מאבד. עד לאוסטווינט. כדור לשפחון. קובי, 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 תה. שלום לכם, שתי דקות מהפתיחה, אנחנו עדיין ב-0-0, כאן דרבי השרון, מכבי הרצליה נגד הפועל רמת השרון. נתחיל בהרכבים ברשותכם עם הקבוצה האורחת, ששוער הנבחרת הצעירה, גולן אלקסלסי, הוא בין הקורות, קובי מוסה, גל מאיו, איתי טואף ואמירן שקלים, שחקני ההגנה, ירדן סגיב, גיא ליפקה, אוגניאן דמיאנוביץ', אור אוסטווינט, יוסי שפחון בקישור, דניאל סולומון למעלה, מבחינת השחקנים של מנחם קורוצקי. מכבי הרצליה עם בר מנקר, גל דביר, רפאל פולבר, מתיאס קורטובה, גיא גומברג, ברק לוי, בן מלכה, בר ירוחם, אופיר אמרם, אלכסנדר אוגוגו, והשחקן הלהיט אולי של הליגה הלאומית, ג'ורדן פושה. 5 שערים יש לו במכבי הרצליה מתוך 6 שערים שהקבוצה הזו כובשת. במכבי הרצליה תצטרך עוד מישהו כדי לגבור על המאמן הזה ועל השחקנים שלו, מנחם קורצקי ורמת השרון. עד עכשיו, בדקות הראשונות, אוהבים לומר, שלב הגישושים, אולי נראה עכשיו משהו מהצד של רמת השרון. זה מגיע מצד ימין, הכדור אצל קובי מוסה, מגביע את הכדור לתוך הרחבה, שפחון מנסה להגיע אבל יש שם הרחקה של גל דביר. עכשיו עוד בעיטה וזה מעל המשקוף. רמת השרון בהזדמנות ראשונה לשער, 3 דקות של כדורגל כבר אצלנו, 0-0 מכבי הרצליה רמת השרון. שפחון חוטף, שפחון נכנס לתוך הרחבה, שפחון גם יכול לבעוט מכאן, עכשיו הוא מחפש לעוד חברים שיגיעו, זה מגיע מפה וזה הולך מעל המשקוף, מסירה מצוינת של יוסי שפחון, אבל ירדן סגיב ברגל שמאל, הרגל החלשה שלו, בועט את הכדור גבוה, הזדמנות יוצאת מן הכלל האורחים, אבל עדיין 0-0. בן מלכה מקבל עכשיו את הכדור, מקבל חזרה, כדור נהדר פנימה, אבל מנקר יוצא טוב ולוקח רגע לפני שפושה מגיע. זהו אל קסלסי כמובן שיצא.
לא, תפוס. כדור עולה גבוה. הרצליה יוצאת מזה, מוסה שם מנסה לתפוס. פוקסמן אומר להמשיך. עובר צד לגל דביר. אופיר אמרם רוצה את הכדור. זה הולך לגוגו. שבע דקות של כדורגל, עדיין 0-0, בלי מצבים ליד השערים, מלבד החמצה אחת של רמת השרון בדקה השנייה. אולי עכשיו מתפתח כאן משהו מעניין. לא, ברק לוי הקפטן לוקח ומאבד עד לדניאל סולומון. לא זה הזמר, אלא זה השחקן. השקלים ינסה. עכשיו זהו מיו, מרחיק את הכדור לחוץ. בן מלכה, ממהר למכבי הרצליה, שהיום בת תלבושת הלבנה, לאופיר אמרם. מעביר את זה לגיא גומברג, הגיע מביתר תל אביב רמלה, גדל במכבי נתניה השחקן הזה. בן מלכה, יש ארבעה שחקנים לבנים של מכבי הרצליה בתוך הרחבה, הכדור יוצא החוצה. ויהיה של... יש לנו חילוף, כבר בדקה השמינית. חילוף ברמת השרון. גיא ליפקה נפצע. גיא ליפקה נפצע ובר טוויטו ייכנס במקומו. חילוף מוקדם של מנחם קורצקי, מסוג הדברים שמאמנים לא אוהבים. שריר, מתח את השריר. את השריר האחורי, לא, מצביע על המפזעה, על השריר הקדמי, וליפקה יורד לנוח. בינתיים הרצליה, עם גוגו עקב טוב, אולי נראה משהו, ביתה, זה לא יודע אם לקרוא לזה ביתה, בוני. כדור עולה בידיים של אלקסלאסי. ינוביץ' לאמירן שקלים, בועט בשמאל בידיים של מנקר. אמרם מול סולומון. מלכה פושה לאופיר אמרם, יכול גם לבעוט בשמאל, זה מה שיוצא לו. מוסה בר ירוחם לברק לוי. שוב מלכה לגל דביר. כדור לא טוב לפושה, אבל הרצליה זוכה בו שוב עם בן מלכה. עכשיו הצרפתי מגיע, פושה. נקר, בועט רחוק.
יופי! אמירן שקלים לאוסטווינד, קבל ממנו חזרה. יוסי שפחון, לבד לגמרי באגף. ירדן סגיב, שפחון מקבל חזרה, שפחון עובר טוב, שפחון! יוצא עם הכדור לחוץ. כדור עולה גבוה, חפשים שם את פושה, שוב כדור עמוק מדי, הפעם מצידו של רפאל פולבר, מוסה. ירדן סגיב. מוסה, שוב סגיב. דמיאנוביץ' למוסה. סולומון משנה צעד עד לאמירן שקלים, פנוי לגמרי. אוסטווינד באמצע, יכול להיכנס ולבעוט גם מכאן. משאיר לסולומון. שקלים עם ההגבהה פנימה, עמוק מדי. מוסה. בן מלכה, עבירה גסה של ירדן סגיב, שחייב לראות את הכרטיס הצהוב. פוקסמן מבטר, רחמן בן רחמן, זו עבירה שמצדיקה, שמחייבת כרטיס צהוב, אדון פוקסמן. רבע שעה של כדורגל 0-0, עכשיו הייתה עבירה שפשוט מחייבת כרטיס צהוב מצידו של ירדן סגיב, אבל דוד פוקסמן, השופט המוכשר הזה, זה שבונים עליו להיות השופט הבא בליגת העל, רחמן בן רחמן, הלך לרגל שם ירדן סגיב. לא רואה את הכרטיס הצהוב. כן, נכון, איבודי כדור אנחנו רואים לא מעט, הקבוצות הגיעו, בוא נאמר, די מבולבלות בדקות הראשונות. אבל אני רוצה ברשותכם להראות אם אפשר, סתיו, אפשר להראות את העבירה הזו? אני רוצה שתסתכלו על העבירה הזו, וזו עבירה, ראיתם שחקנים. חבר'ה, אי אפשר פה, צריכים לשמור על בריאות השחקנים, קודם כל. יפה, אז יש תמימות דעים שם גם אצלכם באולפן. אתה יודע, אנחנו מצפים מהשופטים באמת שקודם כל ישמרו גם על בריאות השחקנים, ואפשר גם להסתפק בהתראות, בטח בדקות הראשונות, אבל עבירה שמחייבת כרטיס צהוב, פשוט צריכים להוציא את הכרטיס הצהוב ולא להתעסק בדברים אחרים. אבל זה ככה בשולי המשחק, כי אנחנו לא רואים משחק גדול בדקות הראשונות, הרבה איבודי כדור כמו שאמרת משה, משחק לא מסודר מצד שתי הקבוצות, ועדיין
האופטימיות כאן, לפחות אצלנו, אנשי הצוות, היא אופטימיות גדולה מאוד, שגם אלינו אתם תבואו עם איתות. ברק לוי, יש שם עבירה, עכשיו סגיב יראה את הכרטיס הצהוב, הסעיר אותו פעם אחת, שוב בפעם השנייה, שתי דקות אחרי העבירה המיותרת, עוד עבירה מיותרת של ירדן סגיב, בדקה ה-17, והוא צריך להיזהר, הוא צריך להיזהר, הוא עלול להישלח למקלחת מוקדמת אם לא יירגע. ג'ורדן פושה מול טוויטו, מצליח בר טוויטו לגבור עליו. גם ברק לוי יראה עכשיו צהוב, קפטן של מכבי הרצליה. הדקה 21, צהוב 5 הרצליה, ברק אוסטווינד, שולח עכשיו את קובי מוסה, מצליח להדביק את הכדור הזה, יש לו ארבעה שחקנים בכחול כבר בתוך הרחבה, מוסה ברגל שמאל ליוסי שפרון, תראו כמה הוא פנוי, שפרון עם ההגבהה, אין שם נגיעת יד, עוד הזדמנות, מעביר את זה למוסה, מצטרף עכשיו עוד שחקן של רמת השרון פנימה, אבל זה יוצא לחוץ. אמירן שקלים. דמיאנוביץ', שקלים מקבל, שקלים בועט! ברגע האחרון מצליחה הגנת הרצליה לחלץ את ההזדמנות הזו, אבל לא הסתיימה התקפה. עם דמיאנוביץ', נשאיר את זה לסולומון. שפחון, שפחון בועט! וואו, כמה שזה היה קרוב! יוסי שפחון מניף את רגל ימין, בועט כל כך טוב! כמה סנטימטרים היו חסרים לו? בר מנקר, זינק אמנם, אבל אם הכדור הולך טיפ-טיפה שמאלה זה שער. יופי של ביתה.
אוסטווינד. מוסה איתו. עדיין אוסטווינד. ברגל ימין מקביעה. יש עבירה. יש עבירה. צודק פוקסמן. מצידו של דמיאנוביץ'. כדור חופשי להרצליה בתוך הרחבה שלה. שקלים. מוצא את מוסה. עם ההגבהה פנימה. הרחקה אחת של רפאל פולבר. כדור קרן, הוסטווינד יקביע פנימה, והנה השאר! זה נכנס! לא, יש נבדל! פוקסמן מקבל את הנפת הדגל של הכוון הרחוק מאיתנו, זהו קובי ברק, הוא מחליט לפסול את השאר, רמת השרון כבר חגגה, אנחנו עדיין ב-0-0, דקה 23, עכשיו היציאה קדימה של דמיאנוביץ', שפחון עושה את העקיפה, דמיאנוביץ' כמעט ונותן לו, עכשיו עדיין ההתקפה הזו עם אוסטווינד, מוסה מקבל, יכול לבעוד מכאן, מוסה! בידיים של מנאקר. עכשיו ההזדמנות של הרצליה. בר ירוחם, כדור טוב לפושע פנימה! בניגוד גמור לכל מה שקורה כאן על הדשא, מכבי הרצליה עולה ראשונה על הלוח, ומי אם לא, ג'ורדן פושע. העבודה היפה הייתה של בר ירוחם, אבל מספר 9 בלבן, ג'ורדן פושע, מה לעזאזל הוא עושה בליגה הלאומית, שואלים כבר שנתיים. אז הנה, הוא מוכיח, הוא חלוץ, הוא חלוץ גדול, בטח לליגת העל. 1-0 הרצליה. שבחון. כדור למוסה, צד שני. שקלים. שבחון. יהיה קרן לרמת השרון.
שיבחון עם כדור הקרן. זה עולה גבוה. בר ירוחם יוצא קדימה. עבירה, עבירה מאחור. איזה כרטיס? חברים, אנחנו בדקה ה-29 בעיטה חופשית למכבי הרצליה, מספר אחד על הדשא, בר ירוחם, שחקן שסיים את גיל הנוער, מסירה אדירה שלו לג'ורדן פושה, הוא פשוט הכי טוב על הדשא היום, וזו לא רק המסירה הזו. בואו נראה את אופיר אמרם עכשיו, חומה של 3-4 שחקנים של רמת השרון, עוד אחד של הרצליה עומד שם כדי להפריע לשוער, גולן אל קסלסי שלא יכול היה לסייע, באותו שער יתרון של הרצליה, בניגוד גמור אגב לכל מה שקורה על הדשא, רמת השרון טובה יותר. הנה הביתה, פוגעת בקורה, לא הסתיימה ההתקפה, הגבעה פנימה בידיים של אל קסלסי. אוטוטו 30 דקות של כדורגל אצלנו, הרצליה אחת, רמת השרון 0, שער נהדר של ג'ורדן פושה. ושוב אני אחזור על אותה שאלה, איך שחקן כזה שבשנה אחרי שנה ממשיך ומפקיע שערים, ממשיך לשחק בקבוצה בליגה הלאומית. האמת שהייתי בבאר שבע, אז כך שלא ראיתי את השער של סקריונה, אבל אני בהחלט מבין. אני יכול לומר לכם שהייתה הצעה של 450 אלף דולר על השולחן מצידו של איזי שירצקי, אבל אריאל שיימן אמר, הכסף אותי לא מעניין בשלב הראשון, אני בונה קבוצה לעלות ליגה. אחר כך חוסר המזל עם אותם פציעות של הארגנטינאי והברזילאי, ולכן מכבי הרצליה מדשדשת. אני יכול לומר לכם שמתחילת המשחק אגב, ואני לא ראיתי את רמת השרון השנה, היא משחקת עם 5 שחקני הגנה, כלומר 3 בלמים, כשטוויטו נכנס במקומו של גיא ליפקה שנפצע, זה הפך למערך של 3 שחקני הגנה עם טואף ומאיו ושני מגנים תוקפים, בעיקר קובי מוסה שכל הזמן עולה למעלה, ומהצד הזה מכבי הרצליה צריכה להיזהר, כי רמת השרון כמו שאמרנו טובה יותר. רמת השרון הגיע גם לא רע, לא רע, לא רע. קודם כל רואים שחסר לו כושר משחק. כן, אבל שיהיה, היית שחקן ואתה יודע שאתה לא משחק כל כך הרבה חודשים. אני מסכים, וכשאתה, ואני גם לוקח את, את הביקורת. אני אומר שכשחקן שאתה לא משחק 5 ו-4 חודשים, הכושר משחק שלך נפגע. זה לא כמו לרוץ על הדשא, ולכן לאוסטווין ייקח עוד קצת זמן להיכנס לעניינים, אבל הוא כן מאוד פעיל ומאוד מעורב, בדיוק כמו שיבחון בצד רמת השרון. מצוין, מצוין. אתה יודע, אני מסתכל עליו ואני אומר, אני לא כל כך מבין, יש כל כך הרבה שחקנים טובים בליגה הלאומית שנמצאים, ומצד שני אתה מסתכל על שחקנים בליגה טל, ואתה אומר, יש כאלה שיכולים גם הם לשחק בליגה לאומית, ויש כאלה מליגה לאומית שבקלות יכולים לשחק בליגה טל, אבל זה מה יש. הנה, יש שם עבירה, פוקסמן מה אומר? אין שום דבר. אנחנו צריכים לראות את זה שוב. אוגניאן דמיאנוביץ' בא בטענות לשופט דוד פוקסמן. תעזור לו. בוא נראה את זה שוב. אוגניאן דמיאנוביץ' נשלח קדימה, מנקר יוצא, אין כאן כלום, צודק פוקסמן. החלטה יוצאת מן הכלל של השופט. אין כאן עבירה של השוער, וכל התלונות של אנשי רמת השרון הן פשוט לא נכונות.
לי את הפנדל 100%. נקי? דופן. נקי, אה? שיבחון. זה טוב! מנחם קורצקי כבר מתחיל לאבד את זה. מנחם קורצקי כבר מתחיל לאבד את העניינים, כועס, זועם, מאוד מאוד עצבני. יוסי שפרון מנסה להגיע שם לכדור, זה מגיע לבן מלכה ששולח את אוגוגו קדימה, אבל זה חזק מדי. ירון, אתה חייב לשים לזה, זה אחי, חייב, חייב, פשוט חייב. זה היתרון שלנו שאתה שם. בן מלכה, מצליח לעבור, עדיין מלכה. כדור עומק טוב לגוגו. משאיר את זה למלכה. עכשיו צריכה לבוא ההגבהה, גוגו רוצה את זה חזרה. משאיר את זה לאמרם. ברק לביא בועט מרחוק מעל השער. צודק. קיבל, קיבל צהוב, צודק לחלוטין דוד פוקסמן. הנה ההזדמנות עכשיו של הרצל. כן, כן, דמיאנוביץ' קיבל צהוב. החלטה מצוינת של דוד פוקסמן במבט ראשון. הייתי משוכנע שהגיע כאן כרטיס אדום, הזדמנות ודאית לשער. מהצד השני, כשאתם רואים את הריפלי בדיוק כמוני, אפשר לראות את ההצגה הזו, והיא גם לא מובנת, כי כמו ששיה אומר, דמיאנוביץ' פשוט יכול היה לקחת את הכדור ולהתקדם עד השער, ולהבקיע את השוויון עבור רמת השרון. אני בכלל לא מבין איך הוא בא בטענות לשופט, הוא צריך בעיקר לבוא בטענות לעצמו. בוא נראה את הרצליה, אולי תגיע עכשיו ל-2-0, טואף מצליח להרחיק את זה, והכדור יהיה בצד של אלקסלאסי. אחרי השער של הרצליה, רק נאמר, רמת השרון משום מה מורידה את הרגל מהגז. הרצליה טובה יותר, תוקפת, יוזמת, מגיעה למצבים. המשחק הזה מתפתח, וזה נראה טוב. זה נראה טוב עד עכשיו. 37 דקות של כדורגל. כדור חופשי יהיה לרמת השרון, סמוך מאוד לקו האמצע. אני לא מאמין! לא מאמין! הכדור אצל שפחון, אמירן שקלים עכשיו עולה כדי לסייע, גם אוסטווין שמקבל את הכדור, מחזיר את זה לשפחון, נכנס טוב, אין עבירה, שוב אצל אוסטווין, עכשיו זהו שקלים, יש הרבה מאוד שחקנים של רמת השרון בתוך הרחבה, וזה יוצא לקרן. אתה לא מחבר אותי, אם אתה לא אומר לא, אתה לא מחבר אותי. כדור קרן לרמת השרון, בוני נשארים איתנו. הכדור אצל יוסי שפחון, כל פעם שהוא נוגע בכדור יש דברים טובים לרמת השרון.
עכשיו הם שולחים שישה שחקנים בכחול לתוך הרחבה, כל שחקני השדה של הרצליה גם הם שם. הנה שפחון עם ההגבהה, זה מורחק פעם אחת, לא הסתיימה ההתקפה. גל מאיו, הבלם, הגבוה, מגיע לכדור, נותן את זה למוסה, יש לו הגבהות טובות, מקבל חזרה מוסה, עכשיו מנסה למסור, וזה יוצא לקרן נוספת הפעם בצד השני. אז אמרנו שהרצליה טובה יותר בדקות האחרונות, אז הנה זה מתהפך, וזה מה שיפה במשחק שלנו היום. מעט מאוד הגנות, מעט מאוד קישור, התקפה רודפת התקפה, בינתיים רק שער אחד בדקה ה-26 של ג'ורדן פושה, ואור אוסטווינד יודע להרים קרנות, יודע לבעוט נייחים, מגביה את הקרן הזו פנימה לשפחון, זה מורחק, מוסה ינסה להגיע, אבל תראו את בר ירוחם, בסופו של דבר המגן הימני של רמת השרון מצליח להגיע, וזה עד לאל קסלאסי, קרבים לדקה ה-40, כדור ארוך, אוסטווינד. שפחון. כדור טוב לשקלים. עבירה. רמת השרון עם ביתה חופשית, יוסי שפחון ליד הכדור הזה, 40 דקות של כדורגל, זה עולה גבוה אבל לא מספיק עמוק, שקלים עכשיו, מחזיר את זה אחורנית, עד לסגיב, עוד יותר אחורה לאל קסלאסי. כדור עולה לפושה, מורחק על ידי סולומון. אנחנו קרובים לסיום המחצית הראשונה, בעוד 4 דקות תגיע השריקה של פוקסמן. סולומון. עכשיו זה מגיע לגוגו. ירון, תשים לב בשריקה להיות עם קורצקי על השופט. ברק לוי הולך על ביתה מרחוק, בידיים של אל קסלאסי. אור אוסטווינד, קובי מוסה עושה את הפריצה קדימה, הוא לבד לגמרי, יש לו את כל המרווח כדי להיכנס, זה מה שהוא עושה, מוסה עם ההגבהה, הרחקה אחת של גל דביר, והרצליה יוצאת מזה עם אופיר אמרם. מלכה. גומברג. מלכה. כדור לפושה, נשאיר את זה לגוגו, לא מספיק טוב. שלום!
אלירן שקלים. דמיאן! ההגבהה לא מספיק טובה, דמיאנוביץ' מנסה להגיע. עכשיו זהו מוסה. ירדן סגיב איתו, מקבל. שוב מוסה. סולומון מאבד. זהו, מחצית אצלנו, מכבי הרצליה אחת, רמת השרון אפס. יצאנו לדרך, מחצית שנייה. רמת השרון תתקוף את השער שמימין 1-0 להרצליה, אותו שער של ג'ורדן פושה. יופי, ירון, יופי. מי? מי מדבר? כדור חופשי למכבי הרצליה, אופיר אמרם ליד הכדור הזה, משאיר את זה אחורנית, לפושה. יאס! תודה רבה! תודה רבה! קובי, מה
סולומון משאיר את זה למוסה. סגיב ברגל שמאל עם ההגבהה. אוש, כמה שזה היה קרוב. לא ניסה לבעוט לשער סגיב, ניסה להגביה, אבל זה היה קרוב. פושה משאיר את זה למלכה. אור אוסטווינד ברגל שמאל, מגביה פנימה, נגיחה אחת של פולבר. אוסטווינד עכשיו עם הכדור לקובי מוסה באגף הימני, רק שיפחון ודמיאנוביץ' בתוך הרחבה. אוסטווינד
שוב זהו מוסה, צריך להגביע טוב. זה בדיוק ההפך ממה שהוא עושה. ירדן סגיב, ברגל שמאל, מגביע את הכדור פנימה. שקלים ינסה להגיע, אבל זה חזק מדי. הכדור יצא. תודה בוני, אנחנו 9 דקות של כדורגל בתוך החצי השני, עדיין 1-0 למכבי הרצליה, מאותו שער בדקה 26 של ג'ורדן פושה, רמת השרון, נכון למחצית הזו, ללא שינוי מעבר לאותו שינוי של בר טוויטו בדקה השמינית שהחליף את גיא ליפקה שנפצע, אבל רמת השרון, עם לחץ של רמת השרון, עכשיו שיפחון מנסה להכניס את זה קדימה, יש שם נגיעת יד, פוקסמן אומר להמשיך, כדור של רמת השרון, ליד דגל הקרן, אבל ממצב החוץ. אני חושב שאי אפשר להגדיר את זה טוב יותר, ובגלל זה אתה יכול לראות לא מעט שחקנים שמעדיפים לבוא לקבוצות האלה ולא ללכת לקבוצות עם יותר מדי קהל או עם ציפיות בשמיים, ואפשר לראות שהקבוצות האלה באמת מפתחות שחקנים שמגיעים אחר כך לקבוצות אחרות טובות יותר, ועכשיו קורצקי יושב ומחכה לראות את אור אוסטווינד עם איזה מהלך קסם, כי לילד הזה יש ברגל קסם. נכון, ומצד שני יש הרבה מאוד שחקנים גבוהים לרמת השרון, כמו טואף שעולה עכשיו ודניאל סולומון שנמצא בתוך הרחבה, כל שחקני מכבי הרצליה גם הם בתוך הרחבה של השוער בר מנקר. הנה אוסטווינד, ברגל שמאל מקפיע את זה, קצר מדי, תהיה לו עוד הזדמנות, מעדיף למסור את זה לסגיב, הולך אחורנית, טוויטו, כדור נהדר, לצד שמאל, עכשיו אוסטווינד, צריך לבעוט אוסטווינד! הוא פוגע שם בשחקן של מכבי הרצליה וזה יוצא לקרן, רפאל פולבר עמד באמצע. כדור קרן, יוסי שפחון, יגביה את הכדור הזה, 6-7 כחולים בתוך הרחבה, מתקרבים. ברק לוי, הקפטן של מכבי הרצליה, מרחיק פעם אחת, שוב שפחון, תהיה לו עוד הזדמנות, אין דגל לנבדל, הפעם ברגל שמאל, ופתאום יש דגל לנבדל. תשמעו, אלה דברים שלא צריכים להיות, או שיש נבדל ואתה מרים את הדגל ברגע שהשחקן נגע, או שאין נבדל ואתה נותן להתקפה להמשיך. אני יכול לומר לכם שמנקודת המבט שלי, מעמדת השידור הרחוקה ובזווית הלא פשוטה, לא נראה לי שהיה שם נבדל, אבל רמת השרון צריכים לבוא בעיקר בטענות לעצמם על היכולת כרגע. אוסמן!
התקפה של הרצליה, לא קורה בכלום. אופיר אמרם, משאיר את זה לברק לוי, הוא יודע לבעוט מרחוק, מעדיף למסור ימינה. גל דביר עם ההגבהה, מיו, הרחקה פעם אחת, גם שפחון שם, הנה אוסטווינד, מוסה, דמיאנוביץ', שפחון. קורצקי כבר בועט בקלקרים כאן. אוסטווינד, כדור נהדר לשפחון. יוסי שפחון טוען לעבירה עליו, פוקסמן מסתכל, קרוב לאירוע, אומר חברים תמשיכו. אבל בכל מקרה יש שם פגיעת ראש, הייתה עבירה, לא הייתה עבירה, השופט צריך להפסיק וזה מה שהוא עושה. אוסטווינד מקביע את הכדור לשפחון בתוך הרחבה, מקפיץ לעצמו פעם אחת. אין שם עבירה, אבל יש שם שני שחקנים, אחד מהם רפאל פולבר שנתקע בשפחון וזה בטח לא נעים. אבל פנדל לא היה. משה, משאיר את זה לאמרם. טוויטו. שפחון. סגיב, כדור נהדר לקובי מוסה, אולי נראה את השוויון. מוסה! לא מוציא רוחב טוב. עבודה יפה שם של מתיאס קורטובה. דקה 60 אצלנו כאן, 1-0 עדיין להרצליה. יוסי שפחון ליד כדור הקרן. סולומון נוגח החוצה. חילוף במכבי הרצליה. הר ירוחם יוצא. שימי אלמלם נכנס במקום. גם ברמת השרון חילוף. ירדן סגיב יוצא. קוסמין בוס נכנס במקומו. ירדן, נכנס 17, קוסמין בוס.
61. 61. 62. מוסה. שבחון. קרוס מן בוס. חודשים לו. עבירה של ברק לוי. יש לו כבר כרטיס צהוב, הוא צריך להיזהר. אור אוסטווינד. מגביה פנימה. גוגו, פושה, בנבדל. אור, אתה לא בית הראשון, זה עשר הרמות, אור! אור, אתה שתיים פה, לך למשחק! ירון, ירון, מאחוריך זורקים כוסות, מאחוריך, מאחוריך, צד ימין, שמאלה, שמאלה, ימינה, שמאלה, שמאלה, ימינה, שמאל, שמאל, ימין, שמאל. אני חולה עליך. הרצליה, יוצאת קדימה, פושה מנסה להכניס שם את אלמלם. זה הולך לגומברג. ברק לוי, שימי אל מלאם. בוס! לא, לא, מידל! מידל! היי גוגו. מכבי הרצליה, כבר 10 מסירות בנגיעה. רמת השרון אפילו לא רוצים לקחת את הכדור. היי גוגו. אופיר אמרם. מלכה, כדור טוב לפושה בשמאל, פנימה! מה עוד נאמר על החלוץ הנהדר הזה, ג'ורדן פושה, 2-0 למכבי הרצליה, בנגיעה ברגל שמאל, גול גדול של שחקן גדול.
סולומון. כדור טוב, נבדל של שבחון. מתיאס! מתי! אונו אונו! אונו! עכשיו ההזדמנות של רמת השרון, וזה הולך לרשת החיצונית. משהו, אנחנו 26 דקות לא, בר ירוחם כבר סיים את התפקיד שלו בדקה ה-61, ובן מלכה היה זה שבישל, אבל כמו שמשה אומר, להוריד את הכובע בפני השחקנים של מכבי הרצליה, פשוט תענוג לראות אותם, לראות את שחקני הבית, לראות את השחקנים הצעירים, יחד עם פושה ועם גוגו, תענוג צרוף, אין מילה אחרת. רמת השרון הייתה במשחק, אבל פתאום נעלמה לנו לגמרי, ומכבי הרצליה, למרות היתרון הכפול, ממשיכה לתקוף ולהיראות טוב. אתם יודעים מה? לא ראיתי את הקשר הארגנטינאי, לא ראיתי את החלוץ הברזילאי, אבל אם הם, כמו שהשחקנים מעידים, והמאמן מעיד, והאנשים מסביב למועדון, והם באמת איכותיים וטובים, אז מכבי הרצליה עוד יכולה לאיים בהחלט על הכרטיס לליגת העל, נכון למשחק הזה. כן, ממשיכים לשחק עם שלושה בלמים, ברגע זה הם עברו שוב לשניים, אבל אני חייב להתעכב כאן על חילוף שנעשה בדקה ה-70, וזה גיא בדש שנכנס על חשבונו של בר טוויטו. אותו בר טוויטו שנכנס בדקה ה-8, תראו, זה דברים שלא עושים אלא אם כן באמת, קרה כאן איזשהו אסון, איזה שהן... לא, הוא לא היה, בוא נאמר, הוא לא היה פחות רע מאחרים או טוב מאחרים. נכון, זה שהחליף הוא גם זה שמוחלף. לא יודע, פחות אוהב את זה. כן, משחקים עם חלוץ אחד, אבל גוגו מצטרף. יפה, אז זה בדיוק, במחצית הראשונה הם שיחקו קצת יותר התקפי מכבי הרצליה, עכשיו זהו רק פושה למעלה, ואפשר לראות שרמת השרון באמת חזרה לשחק עם שני שחקני הגנה, אבל שוב.
זה בא לידי ביטוי באגף הימני. קובי מוסה פעם אחר פעם עלה, אבל הכדורים היום, אתה יודע, יש גם את הימים האלה שהכדורים לא נכנסים, שהרגל היא, בוא נאמר, הרגש שם חסר. ולקובי מוסה היה חסר את הרגש הזה היום, הוא ניסה, יאמר לזכותו, אבל זה לא באמת הצליח, וכעת עוד חילוף במכבי הרצליה כשקולני ייכנס. סלומון, יש נבדל. יש שם דחיפה, ונראה איך יגיב השופט עכשיו. כרטיס צהוב רק על הדחיפה הזו. כדור קרן עולה גבוה. מורחק על ידי ברק לביא, עד לאוסטווינד עם הביתה, לא מוצא היום את המזכרת, אור אוסטווינד. גיא בדש עכשיו יראה את הכרטיס הצהוב. Yeah.
סולומון. לאוסטווינד. כדור טוב. יש נבדל. קובי מוסה. עם ההגבה הפנימה. ברק לוי מרחיק. ברק! שבחון. אתה שימי! דמיאנוביץ'. בידיים של מנקה. זהו בוס שבאת. קוסמין בוס. מה זה? אוסטווינד. אוסטווינד בועט! מה זה? אוסטווינד קרוב. מה זה? בושה וקלפה זה! האווירה שם מתחממת בין אופיר אמרם לאור אוסטווינד. אוסטווינד עם כרטיס צהוב. קפטן של רמת השרון. עכשיו זהו אמרם שרואה כרטיס. יותר מדי כרטיסים יש לנו במשחק הזה, 8 במספר. משחק שמתחמם סתם. כל רגע יפלו, קובי, קובי! נו, פוסמה, נו! פושה, לגוגו, לגוגו! אוסטווינד. שקלים. נמטייב עכשיו. ונטורה. שבחון לאוסטווינד.
כדור לשיפרון, חזק מדי. גם מנקר עכשיו רואה צהוב. הזדמנות של רמת השרון עם בדש. הולך על ביתה, בידיים של מנקר. חמש דקות לסיום המשחק הזה, 2-0 להרצליה, 26-66, ג'ורדן פושה, קובי מוסה עכשיו. מגביה טוב, וזה בחוץ! הצלה ענקית של מנקר, אור אוסטווינד, עשה הכל נכון, עם הראש חזק לפינה, אבל מנקר מצליח לשמור על התוצאה. כדור גבוה. עולה מצד אחד, יוצא בצד השני. תגיד למסר שתיים על אחד, אתה מוסה. תנסו לצל משמה. עבירה של טואף, גם טואף יראה כרטיס צהוב. תודה, שתי דקות לסיום, עדיין 2-0 להרצליה, אולי עכשיו השלישי, בן מלכה, כדור נהדר לפושה, האם עכשיו הוא יבשל או הולך לשער, רוצה לבשל גוגו! אבל יש שוער בצד של רמת השרון, זהו השוער של הנבחרת הצעירה, גולן אל קסלאסי, שמצליח לעצור את הביתה הנהדרת הזאת של גוגו. לא שתיים על אחד פה!
תעצר! מתי, מתי! תעשה לך בלעד, זה טוב! אוסטווינד, הולך על ביתה, על המשקוף. אופיר, דקה, אופיר, דקה, דקה, רק החיות. עוד כרטיס צהוב, וזה כרטיס אדום. איזה מין דבר זה? כל כך שטותי, כל כך מטופש, בועט את הכדור, בלי שכל. זה שחקן זר שצריך להיות בכדורגל שלנו, קוסמין בוס. היה בנבדל, לקח את הכדור, בעט אותו לגובה, לפוקסמן אין מה לעשות חוץ מלהראות לו את הצהוב השני. וזה אדום, אדום מוצדק.